בשעה 8:20 עוד פעם הייתה הזקה, שבנו בממד, ושוב ב8:30 הזקה, בעלי בדיוק התלבט אם ללכת לבית כנסת או לא, והיה פיצוץ מטורף בבית ונחבא האור. אנחנו עדיין בממד. אחרי 2 דקות, אני פותח את הדלת, כל הענן של האבק וכל מה שהיה, הכל נכנס לכיוון הממד. מזל, הצלחנו לפתוח את הדלת למרות שהתעקמה, אבל יצאנו בריאים ושלמים, ראינו את החורבות, כולנו אבק ועשן כל הגוף, ולא הבנו מה קרה. כל הגג הלך, הקומה של הבת שלי נחרבה לגמרי, אין לה חדר שם, כלום לא הצלחנו להצילה. הכל נהרס, הסלון, הכל, הכל. נס גלוי. אני רק עכשיו בוכה, לפני כן לא בכיתי. עד ש... כבר 5 ימים לא בכיתי בכלל. קודם כל זה שאנחנו יצאנו בריאים ושלמים, זה נס גלוי, אבל אני חושבת שמה שהיה לנו פה ששמר עלינו, זה הדבר הזה, זה פיתום הקטורת, שנשאר שלם, שום דבר לא קרה, אפשר לראות שמתחת לפיתום הקטורת הוא קיבל מכה הקיר. את הקריאה של פיתום הקטורת, יש בזה סגולה גדולה, כך אומר הזוהר, לבטל את כל ההשפעות השליליות מההיבט הרוחני שיש על האדם, יש כוח גדול לפיתום הקטורת לבטל את זה. כל הצד הזה זכוכיות, אני אזיז את הווילון, כל הצד הזה זכוכיות, הכל נשבר, התנפץ, והשולחן שבת נשאר אותו הדבר. כוס קידוש, לא קרה כלום, איך יכול להיות כזה דבר? אם יש בעיות יותר בבית, אז לקרוא בתוך הבית, זה מטהר את הבית, יש בעיה בעסקים, בעבודה, בחנות, לקרוא בחנות, לפתאום הקטורת יש כוח גדול לנטרל את כל, פשוט לטהר את האדם, לנקות אותו. כל יום אני קוראת פתאום הקטורת ומברכת את כולם ואת עם ישראל, וזה כל כך מחזק אותנו, לכן היה לי גם חשוב שיהיה לנו תמונה פה בבית עם זה. אנחנו כל יום מודים לקדוש ברוך הוא שיצאנו בריאים, 4 אנשים, בעלי יעקב, אני, הבת שלי רעות והבן שלי אורי יוסף, יצאנו בריאים ושלמים. בשעה קשה זו שומרים על הבית וקוראים את פיתום הקטורת מתוך הקלף, קבלו לביתכם את הסגולה המיוחדת לשמירה והצלחה עם מזמור למנצח בצורת המנורה וברכת הכהנים החרוטה בכתב ידו ובברכתו של הרב זמיר כהן.